חותרים בכנות לידע עצמי, אך בתוצאות זעומות בלבד. מה יכולה להיות הסיבה לכך? הוא שואל. הוא עונה לו, הם לא חקרו מספיק את מקורות הידע. הם לא מכירים מספיק את תחושותיהם, רגשותיהם ומחשבותיהם. זו יכולה להיות סיבה אחת לעיכוב. הסיבה השנייה היא שיש להם תשוקות אחרות שממשיכות לפעול. זה באים. עליות וירידות בסדנה, שזה התרגול שמניב פירות, הן בלתי נמנעות, אך המחפש הרציני ממשיך עקב בצד אגודל על אף הכל. מה יכול עניאני, שזה המשוחרר, לעשות לטובת מחפש כזה? הוא שואל אותו. הוא עונה לו, אם המחפש רציני, האור יכול להימסר. האור נולד לכולם והוא מצוי תמיד, אך המחפשים הם מועטים, וביניהם אלה הבשלים נדירים עוד יותר. בשלות הלב והדעת היא עניין הכרחי. אז מה בעצם הוא בא, מה הוא עונה לו? לחזור על התשובה. אז הוא אומר, השואל אומר, עליות וירידות בתרגול הן בלתי נמנעות. המחפש הרציני ממשיך עקב בצד אגודל על אף הכל. מה יכול העניין המשוחרר לעשות לטובת מחפש כזה? הוא עונה לו, אם המחפש רציני, האור יכול להימסר. האור נועד לכולם והוא מצוי תמיד, אך המחפשים הם מועטים, וביניהם אלה הבשלים נדירים עוד יותר. בשלות הלב והדעת היא עניין הכרחי. בשלות ליד אני? זה כן ולא. הבשלות זה כמו הלימון שואל, האם הבשלות שלי בתור לימון תלויה בי? יש עוד הרבה גורמים שמאפשרים לבשלות של הלימון להתרחש, נכון? גורמים חיצוניים להתקרב או להתקדם לטבעי פשוט. שעשי לא הורמוני. זה ידע, מי שקמע, ידע עושה את זה. זה קורה באמצעות הידע. אפשר לראות שמסתכלים על עץ, לפעמים שאין לו מספיק שמש, שפתאום אתה רואה שהוא מסובב את הצמח, מסובב כאילו את הפנים שלו לשמש. פתאום זה אותו דבר. אוקיי. אז בואו נחזור לתשובה. אם המחפש רציני, האור יכול להימסר. מה זה רציני? מה זאת אומרת להימסר? מה זה אמת? מי מחזיק אותו שהוא כאילו מה... הוא ממשיך ואומר, האור נועד לכולם והוא מצוי תמיד. זה לא שמישהו מחזיק אותו. מסר זה לא אומר לקבל, או לראות, או להיפתח, אבל להימסר. נכון. זה משהו שמעבירים. זה מועבר. זה מועבר. המילה היא transmitted. אם הוא בן אדם לא משהו מקבל, אז זה כמו קורא לסליחה. זה עדיין לא הולך פה פנימה מספיק. יהיה הרבה מחסומים. אוקיי. מה זה רציני? מה הכוונה רציני? אז הוא שאל אותו לפני זה, רבים חותרים בכנות לידע עצמי,
אך בתוצאות זהומות בלבד. מה יכולה להיות הסיבה לכך? הוא עונה לו, הם לא חקרו מספיק את מקורות הידע, הם לא מכירים מספיק את תחושותיהם, רגשותיהם ומחשבותיהם. זו יכולה להיות סיבה אחת לעיכוב. הסיבה השנייה, שיש להם תשוקות אחרות שממשיכות לפעול. יש דברים שכן תלויים בנו או בעבודה שאנחנו עושים. מה זה אומר לא מספיק רציני? אם אני רוצה במבה, אז באותו רגע אני רוצה את הבמבה יותר מלדעת את האמת. אז באותו רגע אני לא רציני. אני רוצה את הבמבה יותר מאשר ידיעה עצמית. ככל שיש לי יותר רצונות, לבמבה, ביסלי, ביסקוויטים, שוקולדים, אז ככה הרצינות היא חלשה. פאפאג'י היה מצביע ואומר, אם לאדם, בעבר הייתי שואל, אם יש למישהו לבחור רק רצון אחד, רק תשוקה אחת, מה היא הייתה? תשאלו אנשים, זה מאוד מעניין מה התשובות שאנשים אומרים, רק כמובן תבחנו בתוככם, אם הייתה לכם תשוקה אחת, מה היא? מה התשוקה? כל אחד אז אם מישהו אומר שחרור, השאלה הבאה שתבוא, מה את מוכנה לוותר בשביל שחרור מלא? מה לרוב התודה אומרת? קודם אני אשיג שחרור, אחרי זה אני מוכנה לוותר. היא עובדת הפוך. קודם אני אשיג, אחרי זה אני אשחרר. קודם יהיה לי, אחרי זה אני אתן. זה נשמע גם שהוא אומר, הם לא מספיק מכירים את הרגשות, ויש להם תשוקות אחרות שפועלות, וכאילו התשוקה היא עדיין להיאחז במקום שהם לא מכירים. זאת אומרת, עדיין להישאר כאילו, ולא לדעת את ה... ככה אני מבינה את זה. כאילו, לא איזשהו רצון. למשהו בחוץ, אלא רצון להישאר בלא לדעת את הרגשות שלהם באמת. הם לא מכירים מספיק את תחושותיהם, רגשותיהם ומחשבותיהם. ואחר כך ישר יש את התשוקות אחרות פועלות שם, נכון? נכון. הסיבה השנייה היא שיש להם תשוקות אחרות שממשיכות לפעול. שהן כאילו תשוקות שבעצם קשורות לזה שלא באמת רוצים לחקור עד הסוף את הרגשות. כמו שהתשוקות מפריעות. מה? זה לא נראה לי כמו תשוקה. כאילו אתה נכנס במשהו... כאילו ברגע שעדיין לי תשוקה, נשאר במשהו שמכסה את האמת שנמצאת שם, אם אנחנו באמת נחקור את הרגישות ונכיר עד הסוף. כאילו שלפעמים אנחנו מעדיפים להישאר עם הכיסוי הזה כדי לא לדעת את מה שיש שם מאחורי. מתח. אוקיי. יש לי שאלה, רק הרצון להשתחרר זה לא איזשהו עוד מחשבה או איזשהו רעיון, זה איזשהו... זה צריך להיות איזו אש פנימית שבאה מבפנים, מהלב, וזה יותר חזק מרצונות אחרים, כמו במבה שדיברנו עליה. רק זה אותו רצון. הוא רק מתפצל לאין ספור אובייקטים בגלל ההזדהות כאובייקט. זה אותו רצון. זה אותה תשוקה, רק היא הולכת ונחלשת כי זה כמו ילד. בא לי ובא לי. רוצה את זה. זה אותה תשוקה, הוא רוצה להיות מאושר, הוא רוצה לחוות מלאות, הוא רוצה לחוות סיפוק. אז אם כל אחד, בשביל שלא יישאר בתיאוריה, אדם יש לו לבדוק או להכיר איפה הוא לא רציני. זה יהיה יותר אותנטי וכן. איפה אני לא רציני? מתרפק על אמונות ודעות, מתרפק על העבר.
משהו מושקע בתוכי בכאב. מעדיף להיות בחלום מאשר לחקור, לשאול שאלות. ולשאול שאלות או חקירה פנימית היא לא כשעכשיו היא כואב ולא נעים. זה כל רגע. זה לרוב גם הטעות בהתחלה אצל האנשים, זה כשאין להם שום דבר מסוים, אז הכל בסדר, הם לא קורא את העבודה. רק זה הזמן להעמיק. כשיש כבר תגובה, אז עכשיו מתעוררים, אוקיי, אני רוצה להיפטר מזה, רק אי אפשר עכשיו להעמיק. עכשיו יש להסיר, נכון? העמקה קורית כשאין תגובתיות. אתה יכול לדבר קצת יותר על הנושא של החקירה? חקירה זה לשאול שאלות. חקירה זה תצפית ישירה של ההכרה. אז אם אני חושב שגם בוושיסקה זה הסבר יפה שהוא מסביר מה זה חקירה. אז חקירה יכולה להיות מנטלית, והיא יכולה להיות שהתשומת לב נחה על עצמי בלי להיצמד למחשבות ולאבד לתוך חלום. כן. אבל זה לא מנטלי. אז פה פשיסטה דורש תצפית ישירה של ההכרה, תנועותיה, דעותיה, הנמקתה, השארת הסיבה והשלכת התוצאה. ואפילו הצופה הנצפה והתצפית והבנת אחדותם הבלתי ניתנת לחלוקה כמודעות אינסופית. אז פה הוא, לפני זה הוא גם מדבר על הכרה הכבולה בסבך ההיגיון שלה, שואלת מדוע ממציאה מפני ומכיוון, כדי להסביע את רצון עצמה, תוך שהיא מתעלמת בשל נוחות משאלות לא נכות שאינן חדלות להטריד הכרה נבונה. אז החקירה היא דבר ש... יכולה להיות מלכוב כאן. היא מקום שלא כשרק נוח לך ובא לך וכיף לך, החקירה קורה. לשאול שאלות. ואיפה אפשר לראות שאין רצינות? כשאת מגינה על איזה רעיון. כל אחד מגן על איזה רעיון, ואותו רגע הוא לא רציני, כי הוא רוצה להיות צודק, הוא יוצא למתקפה, הוא לא רוצה לדעת את האמת, נכון? רק אם הרעיון עולה והוא רוצה לדעת האמת, הוא ישאל אם זאת האמת. האם אני יכול לדעת בוודאות שהרעיון הזה הוא אמיתי? האם הרעיון או זה שחושב את הרעיון זה אני? כן? זה דוגמה. אז זה חקירה, ואז הוא ממשיך, הוא דורש תצפית ישירה של ההכרה. תצפית ישירה של ההכרה זה לא כשאתם בתוך הלימה. לא כשיש הזדהות עם המחשבה. כי אז אין תצפית ישירה, יש הזדהות, זה אומר אני זה, נכון? תצפית ישירה זה אומר, מתצפת על זה, זה אומר אני וזה, הנוכחות והמחשבות, הם לא אותו דבר. ואז הוא ממשיך, הוא אומר, תצפית ישירה של ההכרה, תנועותיה, דעותיה, הנמקתה, והשארת הסיבה והשלכת התוצאה. אם נחזור למה שנגענו לפני כמה ימים, התנועה של התודעה זה לראות אם היא בעבר, בעתיד, בכלל באיזה חלום, לראות אם היא מביעה איזה דעה שהיא על סמך משהו שהוא... אין אפילו, אתה לא יודע בוודאות שזאת האמת, אם אימצת את זה. ואז הוא אומר, הנמקתה. כשמנמקים, אנחנו כבר בתוך הזיה, נכון?
אשליה, יש מחשבה, יש רעיון, יש יחכה שזה רק רעיון, זה אשליה. אז היה, אני מאמין שהרעיון הוא אמיתי, ואני מוצא את כל הסיבות, הנימוקים, למה זה אמיתי. זה כבר אז היה, שניים האלה, כן? אז כמובן שהוא רואה את המבנה של התודעה, אז הוא אומר, הוא לא רק אומר תצפית ישירה של ההכרה, הוא אומר תנועותיה, בשביל שאם נעים לתוך חלום, לשאול שאלה, לקטוע את זה, להחזיר את עצומת לב חזרה, או לעצמך, או לשאול שאלה, או להבדלה, או לתחושה, או לחמש את החושים בלי שום כתלוג, כנקודות כניסה, או לפחות לראות מה באמת קורה במציאות ברגע הזה. ואז הוא ממשיך, הוא אומר דעותיה, הנמקתה, השארת הסיבה והשלחת התוצאה. אכלתי משהו, אני מרגיש רע. אני אומר, אני מרגיש רע בגלל שאכלתי את האוכל. אני משער את זה. הרי אני ממציא סיפור. אני לא יכול לדעת בוודאות מה הסיבה. זה עורב אגוז קוקוס. אין לי שום סיבה שידועה, חוץ ממה שהתודעה ממציאה באותו רגע. אתם מבינים שלאף אחד מאיתנו לא באמת, אף אחד לא יודע מה קורה בגוף אצלו, הוא רק מספר סיפור. ממציא. כי לגוף אין סיפור, נכון? אז המחשבה ממציאה סיפור על הגוף. כי היא אומרת, אני גוף, אז אני יודעת מה קורה בגוף שלי. תסתכלו על זה. כן? זה עונה? פחות או יותר? צריך לצאת את הרבה.